סיימנו את ישיבת המטה העסקי הראשונה של מפלגת העבודה. הייתה התגייסות מעל המשוער, הגיעו אנשים מהדרום, מהצפון, מעסקים קטנים, מעולם ההייטק, מעולם התעשייה. הקמפיין הנוכחי של מפלגת העבודה לעזור לעסקים קטנים ולתחום ההייטק וגם בפריפריה, אני חושב שזה אלמנט חשוב מאוד בעתיד של מדינת ישראל. אנחנו חברה שמעסיקה 60 עובדים והיינו שמחים אם יהיה מה שנקרא קידום של העסקים הקטנים כדי שהעולם הזה יפרח. אראל מציג תוכנית נכונה שאומצה על ידי מפלגת העבודה. אפשר לקדם יזמים ולפתוח תקווה לאנשים שהארץ הזאת יכולה להיות גן עדן אמיתי. אנשים מרגישים לגמרי לבד כבעלי עסקים קטנים. ההייטק הישראלי מרגיש שכבר מאז התקופה של יצחק רבין, הוא לא קיבל תוכנית סיוע ממשלתית אמיתית כדי לפתח את ההייטק הישראלי לביוטכנולוגיה, לנושא של סייבר, לנושא של אנרגיות מתחלפות ולנושאים חדשים שיכולים לשנות את הפן החברתי והטכנולוגי במדינת ישראל. החמצן שהעסקים במדינת ישראל זקוקים לו היום צריכים להיות בצורה של חקיקה ברורה שתיתן להם עזרה. תחום ההייטק יזכה לייצוג רציני בכנסת ובמוסדות הפוליטיים של המדינה, כפי שראוי לו, לא תרומתו לכלכלת המדינה. אני כאן כדי לעזור לאראל להביא את הרעיונות של פיתוח המגזר העסקי, גם בעולם ההייטק, גם לאוכלוסיות מוחלשות. אני מאוד מאמינה בזה. אני חושבת שבתיקונים קלים אפשר לעזור מאוד לעסקים קטנים שהם לב... הלב התעסוקה במדינת ישראל. אולי נצליח לעשות שינוי קצת בעולם הזה, בכלל, לעשות חיים טובים יותר. והיום אנחנו לוקחים את הדברים האלה ששמענו, את ההצעות שקיבלנו, ועושים פורום לעסקים קטנים, פורום לטכנולוגיה, פורום גליל, נגב, פורום לנושאים חדשים שאנחנו רוצים להביא, כדי להגיד עבודה טובה לעסקים.